שלום, אני מאיה. ואני רונן, ואנחנו צוות המדריכים של טנגו מתינאי בדנס תל אביב. אנחנו נעשה היום צעד ברמה הפנימית ומעלה, סקאדה לכוס החורים. נתחיל עם מוזיקה, נגיד את הצעד, ואחרי זה אנחנו נפרק אותו לגברים נשים, ונסיים עם הצעד במוזיקה. נתחיל עם את הצעד של אנשים. אז יש לנו צעד איתי ברגל ימין, אחורה ברגל שמאל, או צעד אחורה ברגל ימין שאנחנו מוחות מתחת לכתף ימין, קצת יותר רווח מהרגיל, זה מה שהגבר יפה. מכאן יש לנו צעד ברגל שמאל, יצירות מעגל הרצפה, חוברות לקרוס אחורה. מעבר דרך כף הרגל, כמה שיותר צמוד, לתוך קרוס נוסף, ויציאה להריכה לאחור. אני רואה את הצעדים של הרגליים ביחד עם ההובלה. אנחנו צועדים הצידה בשמאל, סוגרים כך שאנחנו נמצאים בקרוס סיסטם, כן? אני צועד קדימה לפני כף הרגל שלי, ובצעד הבא אני מוביל את הבחורה לאלכסון בצד שמאל. אני מניח, אני מוביל עם הגוף את הצעד, ואז מניח את הרגל בקו בין שתי הרגליים שלה. מניח את הכף רגל, מניח את הגוף, ומצייר כוונה של מעגל. מעגל דרך אחורה, אל צד שמאל, וכשאני מעביר משקל אחורה לרגל שמאל, אני מפנה את הגוף לימין. עושה לפיס עם הרגל, בזמן שהיא מחלצת את הרגל הקדמית, שנינו צועדים, לקרוס, ומסיימים בהליכה. אוקיי? אנחנו נראה את זה שוב עם מוזיקה. מקווה שנהנתם מהצעד, תתאמנו, נראה אתכם על הרחבה בדנס תל אביב ומילים אותה אחרות. תודה ולהתראות.